ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש כולו לעילוי נשמת חמך, החם שלכם, יצחק? בן תמו. הקדוש ברוך הוא יניח נשמתו בגן עדן, אמן ואמן. תראו קהל קדוש, אני את האיש הזה, לזכותי אני אומר, הכרתי בזכות, בפעם הראשונה אני חושב בזכות ירון, שלפני איזה 5 שנים או 4 שנים, לפני הקורונה, נפגשנו בראשון לציון במקום אחר, שזה היה בשבעה או בשלושים של ההזכרה של הבת שלו, נכון? לפני 3.5 שנים, פרגשתי אותו, היה על כיסא גלגלים, והוא קבר בת, ממשהו משפעת אם אני לא טועה, נכון? משהו כזה. וככה הכרתי אותו, זו הייתה פעם ראשונה ואחרונה שראיתי אותו, וכשהכנתי את השיעור בשבעה, ואז דיברנו גם אצל שמעון, אצל משפחת פרץ, שהאימא שם נתנה לנו הצגה, אז עשינו שם השיעור ודיברנו על עוד נושא שקשור, וגם היום, איפשהו הרגיש לי שזה נושא נכון לדבר עליו, הרבה זמן לא דיברתי עליו, וזה נושא שאני כמעט בטוח שאני אדבר עליו, אני גם מי שהכיר אותו, אני לא הכרתי אותו, אולי כן יקשר את הנושא שבחרתי לאיש. אם פגעתי בול, אשראי. אם לא פגעתי בול שזה קשור, לדעתי זה כן קשור, אז אשרנו שזכינו לשמוע את השיעור הזה. על מה אני מדבר? אבל לפני שאני מדבר על נושא שיעור, אני פה דיברתי עם ירון על בינה מלאכותית. אז אמרתי להם שאני מכין שיעור שלם על כל הבינה המלאכותית, על כל העניין של הבינה. כבר נתתי נגיעות של זה אחד בטבריה ובעוד מקום, אבל אני מביא מקורות מהזוהר שהוא נותן שאחד מהסימנים של הדור האחרון זה שכל הבריאה, אנשים ינסו לשנות אותה עד כדי להגיע למצב של כביכול של להעלים, להעלים, מלשון להעלים, להסתיר את הקדוש ברוך הוא שנאמר, אסתר אסתיר פני מהם, שנאמר, אפילו באסתרה שבתוך האסתרה נמצא השם יתברך, ועוד קצת ממה שאני הכנתי, ושם הבאתי איזה עניין שכתוב על העניין של מגדל בבל. מה ניסו לעשות במגדל בבל? להגיע כביכול לקדוש ברוך הוא, שמעון. הם רצו להגיע למקום הגבוה, לשמיים, לקדוש ברוך הוא. למה? כל התכלית הייתה בדור הזה, מה היה התכלית שלהם? זה היה דור שהם רצו למחוק את שם השם מהעולם. הם רצו להסיר את שם השם, רצו להיות בני אדם יותר מאלוקים. ואיך הם עשו את זה? הם עבדו כמו היום על הבינה המלאכותית, כביכול, היום זה קצת בצורה שונה. הם רוצים להגיע ל-DNA האלוקי, להגיע לתכלית האלוקית, למקום הזה שאפשר ליצור הכל, בשר, בלי פרה, כל מיני דברים, כן? אז אחד הדברים שמובאים בזוהר, שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם נס, עשה בעולם דבר שרק ממנו צריך, זכות, חייב ורצוי לחזור בתשובה. מה הוא עשה? הוא עשה שאין קלסתר פנים של זה דומה לחברו, ואין קולו של זה דומה לחברו, ואין אפילו אצבע, כן? אפילו גרם חלקיקיק באצבע דומה זה לחברו. זאת אומרת, אם ניקח את העולם, כמעט, כמה אנחנו? 5,000? תשפ"ג ג' זה 5,783 שנה, תכפיל בכמות האנשים שיש בעולם והיו לפני, אתה מגיע למספרים בלי סוף. ושאתה שם את האצבע שלך בתביעת אצבע, וכולנו שמים את האצבע בתביעת אצבע, אז תמיד לפי הסנטים על סנטים יודעים, ירון אילן, שמעון פרץ, פלוני אלמוני, שחר, לא יודע מה השמות פה כל אחד. זה לא נפלאות הבריאה. זאת אומרת, רק כשהם מסתכלים על זה אומרים, וואו, אין אפילו סנטים על סנטים של אצבע, דומה זו לחברה שלה, אפילו לא לחברה שלה בידיים שלה. בטח לא לזרה שלה. זה דבר אחד, שנייה. דבר שני, אין קולו של זה דומה לקולו של זה, ואין פרצוף זה דומה לפרצוף זה. זאת אומרת, שאם תיקח שני אחים תאומים, או שלישיית החיות תאומות, דומות, יש להם משהו בפנים, בקלסטר, בתווי פנים, משהו, העין קצת פחות משולשת, או פחות עגולה, או טיפה יותר, לא יודע מה, סימן בפנים הכר, אני יודע, זה שי, זה נוי. קולו של זה דומה לזה. כמה פעמים שמענו בעולם המוזיקה, ירון, איך הקול של פאר טסי מזכיר את הקול של אייל גולן. אז מה אומרים לך לסוף? לא, אבל זה לא אותו קול.
נכון? זאת אומרת, זה יש לו את הייחודיות של זה, זה הייחודיות שלו. שטר שלוקח בזמרה, בכל דבר בעולם, שדרן. אתה מעלה איזה שדרן, איזה מראיין, לא משנה, אתה אומר, הם ממש מזכירים. אפילו רבנים, אתה לפעמים אומר, וואי, איך הוא מזכיר לי את זה. שמעת מה אני אומר? הוא מזכיר לי. הוא לא דומה. זאת אומרת, מכלל הזמרים והקולות שיש בעולם, שהם מוציאים דיבור מהפה, לעולם לא תראה שיש מישהו קופי של מישהו. זה יש לו את הטיפה בחטא שלו, וזה קצת בעין שלו, וזה קצת בטון שלו, וזה קצת בזה שלו. לכל אחד יש, מכל המיתרים והצלילים בעולם, לכל אחד יש את הצליל המיוחד שלו. זאת אומרת, לא תווי פנים, לא קול, ולא אפילו את הסנטים על סנטים של צורת האצבע, צורת האור, צורת הגורל חיים, למי שלמד קצת זוהר קדוש. אין. אומר הזוהר, יבוא דור, שירצו למחוק את שם השם, ולמחוק את ניסי השם, ולמחוק את כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא, ולהראות שאפשר לעשות את מה שהיום עושה הבינה המלאכותית. מה זה הבינה המלאכותית? זה כביכול להראות לך, אפשר להיות מיוחד בלי להיות בכלל. אפשר לשיר שיר של זמר בלי שהוא שר. זאת אומרת, אפשר להיות בלוס אנג'לס שאני בכלל בקריית עקרון. אפשר עכשיו להיות עם פלונית שאני בכלל נמצא לבד באיזה מקום. זאת אומרת שאתה רואה פה מעשה מטורף של מחיקת הטבע, ועולים כביכול דורכים על הטבע, על הבריאה של השם, ועוד מעט אתה תראה מה שאתה כבר רואה היום, שיש כבר בשר בלי פרה, יש כבר דגים בלי דגים, יש כבר הכל בלי כביכול שצריך לייצר את זה. זאת אומרת, עוד מעט לא יהיה צריך לייצר את זה. ב-2025 ראשון, יש אישור של הממשל האמריקני שיצא בשני לשביעי למניין הגויים, יש אישור אמריקני למכוניות מעופפות באוויר. כן. שישה חברות מתחרות על זה, כבר יש הזמנה לסוף 25. אחד החברות הם ארבע יהודים באיזה מקום בעולם שקיבלו אישור על זה. זאת אומרת, אנחנו הולכים למקום ירון של אימאלה ואבאלה. הולכים למקום שלא יודעים מה מחר מצפה לכולנו פה. סימן שאלה גדול, ובסימן שאלה הגדול הזה יש עוד הרבה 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 סימני שאלה. כמו שאמר רודי, יש לזה יתרון ויש לזה חיסרון. אני האמת רואה בזה כמעט לגמרי רק חיסרון. לא שאני בעד איזושהי החטאת הרבים או להחטיא את הרבים או לעשות מעשים אסורים, אבל אני נגד זה שאנשים פה יישארו בלי פרנסה. אני נגד זה שאנשים פה לא יהיה להם איך לאכול ולשתות, כי היום לא צריך אותי, יש מחשב. אני נגד זה שמחר אם ירצו להפיל מישהו, גם ככה במדינה הזו הכל מחור, אם רוצים להפיל אותך, יפילו אותך, אם רוצים לגמור אותך, יגמרו אותך, אז היום זה יהיה הרבה יותר קל. כי אתה היית, הנה רואים אותך, תראה גם עשית, הנה הקול שלך, וזה לא אתה, זה לא היית, זה גם לא הקול שלך, נכון? זה מאוד דומה, זה בול, אבל זה לא אתה. כל העניין של הדור האחרון, כל המלחמה של הדור האחרון, אני לא יודע אם אתה שם לב, אני לא יודע אם אתה שם את הלב מה המלחמה באמת. אני לא יודע אם פתחת רגע את העיניים להרחיב רגע את האופק ולשים לב מה המלחמה. בינינו מה המלחמה? נראה לך שמאל וימין? בוא, בינינו. בדיוק. המלחמה זה להאמין או להוציא אותך מהאמונה. זה להישאר אדם אמוני, מאמין, או לעקור ממך את האמונה. זה לדעת יש הקדוש ברוך הוא או אין הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, המטרה של העולם היום זה להוציא את האמונה והדת מאיתנו, ולהשאיר אותנו חסרי דת, חסרי אמונה. לכן, לעולם לא תראה חודש של מצעדי ספרי תורה, לעולם לא תראה חודש שלם של אברכים צועדים ברחובות, כי זה דת ואת זה לא יאשרו לך. אבל חודש הפך הדת, שזה נקרא גאווה, ולא סתם זה נקרא גאווה, והיום נלמד על הגאווה הזו, את זה יכניסו לך פה בתודעה. זה בדוכנים של התחילים. זה בדוכנים, אתה מבין? היום ילדה, בגיל 9, תחליט שהיא בן, היא לא צריכה אישור מההורים שלה. אם בגיל 9 היא מחליטה, אני לא בת יותר, אני בן,
ואם תקראו לי בשם שלי כילדה, יש אישור מהמנהלת להעיף את הילדים שפגעו בנפשה מהבית ספר. ולא צריך, לפי החוק, לא צריך אישור מההורים כדי שהילדה תבקש להיות ילד. אבל במדינה הזו רוצים לחוקק חוק שבשביל להניח תפילין לבחור בן 14 וחצי צריך אישור בכתב מההורים. זאת אומרת, מה שאנטי דת מותר מגיל אפס, מה שבעד הדת ודתי צריך אישור מההורים כי זו הדתה, הילד יכול להשתבש משתי קופסאות שחורות על הגוף. נכון. זה לא איסור. כן. שתבח שם מולד. משתכבים בקוראן באמצע... אני רוצה להגיד לך משהו ולא להציס. אם אני וירון אילן ועוד כמה אנשים מזרחיים אמוניים, מאמינים, כמו שמעון ואני חושב שכמו כולנו כאן, היינו עומדים וסוגרים את הילון. יותר מ-10 דקות היינו חוטפים מכות רצח. ואם היינו שורפים, לא שורפים, מדליקים מצית, היינו חוזרים הביתה בקופסה או בסקיות. אבל יש אנשים במדינה הזאת שיכולים לעשות הכל, ויש כאלה שצריכים לחשוב פעמיים אם מותר לעשות או אפשר בכלל. ואלה שמשתחווים באמצע הזה הדרך ומתפעלים לבורא עולם כביכול. אני נסעתי שבוע שעבר לאשדוד לקבורה של, לשיבה של אבא שקבר ילד. בדרכי לאשדוד אני נכנס, יש את אירוע, לא זוכר איזה, זה מהכיוון של... הכניסה הראשונה לאשדוד. אני נכנס, אתה לא מאמין, מתחת לשלט חוצות, על הדשא במדשאה. אין לי בעיה, חס שלום, שלא תבין. אין לי בעיה, 80 חבר'ה מוסלמים, תפילה, אין לי בעיה. אין לי בעיה, אני פעיל מהשם. כל עוד זה לברכה ולהצלחה ולדברים טובים, אמן להם. אבל הבעיה שלי היא אחרת. אם אני בתור יהודי, אעמוד ככה עם עוד 10 חבר'ה באמצע הדרך, יש סיכוי שיעצרו אותי, או יקללו אותי, או יבזו אותי, כי במדינה שלנו מותר להיות הכל חוץ מיהודי. בסדר? זו הייתה רק איזה משהו קטן שרציתי להגיד, לא קשור לשיעור, עכשיו נפנה לשיעור שלנו. קהל קדוש, כמו שאמרתי, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להכין את השיעור הזה, ואני בטוח שאני אדבר על הנשמה הטובה שהייתה ליצחק האבא שלכם פה. השיעור שהכנתי הוא שיעור שאני חושב שמי שקצת עבר חיים יודע שליד אדם כזה כיף לשבת. כיף להיות חבר שלו. מי שמתנהג ככה, כיף להיות ידיד שלו, כיף לספר לו, כיף לטייל איתו, ויותר מזה, כיף לשבת לאכול איתו. ואתה אף פעם לא מרגיש ליד אחד כזה שאתה שונה או פחות ממנו. על זה אומרת הגמרא, איש האלוקים הוא. מי זה? רק מי שהוא איש ענב. רק מי שיש בו ענווה, רק מי שיש בו פשטות, שלא משנה מי הוא, ירון, הוא תמיד מרגיש שהוא לא יותר טוב ממך. לא משנה מה הוא השיג בחיים, הוא אף לא מרגיש שמותר לו לדרוך עליך כי יש לו יותר מי שיש לך. בחיים יש סוג אחד של אדם בעולם שככה כותב ספר אורחות צדיקים, שהקדוש ברוך הוא אוהבו. ולא משנה מה עשה בחיים שלו. כרגע אנחנו לא מסתכלים מה העשייה שלו, מה הפעולה שלו. מסתכלים על טבע אופיו של האדם, על נפשו של האדם, שאם זכה ונמצאת בו מידת הענווה, זכה הוא שמבורך הוא ומברכים עליו ביותר. ומברכים עליו ביותר שנאמר, שאפילו ביום שיבוא משיח צדקנו ויחזיק כוס של יין, יהיה מברך עליו ויהיה מברך אותו ויהיה מבורך הוא. מי הוא? האיש הענב. למה? כשאתה מסתכל על בני אדם בעולם, ענב, כשאתה אומר ענב, מה זה ענב? איזה איש ענב? ומה הכוונה ענב? מרים את הראש? לא מצפה. מרים את האף? מרים יד? מה זה איש ענב? איש ענב זה איש משפיל את עצמו ולא אחרים. שפל רוח. איש עם ראש למטה. איש שלא משנה מה יש לו, הוא לעולם לא יתחיל להרגיש שאתה פחות ממני. הייתי במסעדה לפני שנתיים, איך שנגמרה הקורונה, נסעתי לסושי טוקיו בניו יורק. זו הייתה הפעם האחרונה שהרשיתי לעצמי שהוא יישב איתי במקום שהוא ישב איתי. לא כי אני מישהו, חס ושלום. מי שמכיר אותי, אני יושב עם כולם, חבר עם כולם. שחר השתבח שמו לעד. אני קודם כל שחר רוצה להגיד לך תודה רבה על הזמנת השיעור היום. שזיכית את כולנו פה כבר פעם שנייה, גם בתוך השבעה, גם בתוך השלושים. זיכית אותנו, בזכותך גם שמעון כפר עליו, זיכה אותי להיות אצלו בבית, ברחובות.
השתבח שם מולד. חשבתי שברחובות באזור יש רק תימנים. גיליתי שלא, השתבח שם מולד. והיה תענוג, עונג אחד גדול, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה, גם על היום, גם שהכרת לי, גם באמת, בן פורת יוסף, באמת, אני רוצה להגיד לך תודה שחר, ירבו כמוך בישראל, ושתדע, אני באמת, שהכיר אותי, מי אני, מה אני, אתה רואה אותי יושב אצל אסי פיתה בשר כפר עליו, אני איש פשוט. אבל ישב איתנו שם מישהו, שזה אמרתי לו, בפנים, לא בפנים, אמרתי לו אחר כך, בפנים שלו לא יודעת כולם. אמרתי לו ברוסית, תקשיב, אני מכיר אותך כבר 3 שנים, 2 שנים, אני לא הייתי פה 1.5 שנה לקורונה. לא זכור לי שאתה כזה בן אדם בהמה. בפנים אני אומר לך, זו פעם אחרונה שישבת איתי. אף פעם אל תשב איתי, אל תבוא אליי, אל תפנה אליי. אם אתה לא עושה תשובה שלמה ומתנצל ומצטער על איך שהתנהגת פה, תשכח אותי, אני מבקש ממך גם אל תסתכל בשיעורים שלי, כי זה גם בטח לא מתאים לך. אל תבוא, אל תהיה איתי. עשה ככה, הלך. לא חזר מאותו יום, ברוך השם. על מה אני מדבר? אכלנו בסושי טוקיו, 8 אנשים, והיה בחור אחד שנפל כלכלית, יוסף הזה, פלוני אלמוני, נפל כלכלית. היה איש מוצלח, היה לו חברה של מותגים, מעילים איטלקיים, כל מעיל, 3,000-4,000 דולר, נפל במותג, הקורונה פירקה הרבה אנשים, והוא, אתה יודע, בכל זאת, בחור קווקזי מתוק, משתדל, להמשיך את החיים כביכול, לא להראות חולשה שאני גמור, אתה יודע, הבושה של האדם זה להראות שאני כבר לא חזק כמו שהייתי. ישבנו במסעדה 8 אנשים, אני השתבח שמו לאט, כמו כולה כל אחד אחר, הוצאתי 100 דולר או 200 דולר, אמרתי, תשלמו, אומר, לא, רבי, לא ישלם. בסדר, דבר, בוא נגיד שזה דבר עשה כבוד. אבל זה מותר לך להגיד לאחד שנפל, אתה יודע מה הוא אמר לו, ליד כולם? הוא הוציא 400, 500 דולר, אמר לו, תכניס את הכסף לכיס. על מי אתה עושה הצגות? כולנו פה יודעים שזה גם ככה הכסף האחרון שלך. שחר, אתה יודע מה קרה לי? התכווצתי. אני לא כזה שאפשר להתכווץ, אבל התכווצתי. להגיד לאדם, ככה להשפיל אותו? ועכשיו חונה לו בחוץ, בנטלי, איש עשיר מאוד, שתבין איזה מכה הוא קיבל מהשם. הוא בן 57, אין לו אישה, אין לו ילדים, אין לו חברים. היום הבנתי שהוא גם מרוסק. זה... איך אפשר לסבול אדם גאוותן? איך אפשר לסבול מישהו שדורך על אחרים? אני אמרתי את זה ב... אני חושב מעל 500 שיעורים האחרונים שלי. שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תעלה אליי, בוא תעלה, אני צריך, יש לי איתך דיבור, כן, בשפה שלנו. קורא לו השם יתברך לעלות. כשעולה משה רבנו אומר לו הקדוש ברוך הוא, משה, של נעליך מעל רגליך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, תוריד נעליים. אומרת הגמרא, למה? אומרים המפרשים, אמר לו, הורד נעליך, משה. כי כשאדם נועל נעליים, אז הוא הולך ורץ ודורך על כל מה שעובר אצלו בדרך. למה? כי אם נעליים לא מרגישים על מי דורכים. אתה רוצה להיות גדול, תוריד נעליים. כי כשאתה מוריד נעליים, אתה נזהר מכל דבר שיש. מכל קוץ, מכל אבן, מכל זכוכית, מכל מדרך שאתה עולה, אתה נזהר. כי מי שיחף, נזהר על מי הוא דורך. מי שעם נעליים, דורך על כולם. לכן אמר לו, של נעליך מעל רגליך. רוצה להיות איש האלוקים, רוצה להיות אדם גדול וענב. הנבטנים לא דורכים על אחרים. תוריד נעליים כדי שתעלה, לא בשביל לרדת. כי מי שעולה ודורך על אחרים, זה עלייה לצורך ירידה. קח את כל ראשי הערים, קח את כל אנשים הגאוותנים שהתגאו על אחרים, קח את כל מי שאתה רוצה, בכל תחום, זמרה, בכל תחום, כל מי שהתגאה על אחרים, והשפיל אחרים, ורמס אחרים, בסוף הוא היה הראשון שנופל למטה. תזכרו את זה. אתה חושב שאתה תעלה תדרך עליו? אתה תצליח על חשבונו? אתה תשפיל אותו בזמן שאתה עולה? הקדוש ברוך הוא ישפיל אותך. משפיל גאים עדי ארץ? מגביה שפלים? עד מרום. לא, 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 לא. רק בזהירו אותי המצלמה, השם שלו. מה זה שווה? מה זה שווה שאני מצליח ועל הדרך אני דרכתי על מישהו אחר? מה זה שווה? הסתכל את כל מי שבדרך עלה ודרך על אחרים, בסוף הוא נפל ראשון. אחד הדברים, תדעו לכם,
שהקדוש ברוך הוא מבקש מבני אדם בעולם לא יחשיב עצמו כלל, אפילו במחשבתו ידע מי אני, מי אתה? אתה הרי בשר ודם, אתה יכול מחר לקום בבוקר ולא לקום. אתה יכול מחר לקום בבוקר בלי עיניים. אתמול הייתי אצל משפחת אליהו, בכפר סבא, בנווה ימין. כן, אלי, מתוק, אורן, מולדת הלו, והיינו שם, היה שיעור בן פורת יוסף. ואני סיפרתי להם, יש איזה ילד קטן, בן 6, 5, 7, בחדרה. ליאם בן אילנה. יום אחד הוא קם בבוקר, פותח את העיניים ואומר לאמא שלו, אני לא רואה טוב. ככה, שמעון, ככה. ביום השני, היא אמרה, פותח את העיניים, אמר להם, אני לא רואה כמעט כלום. ביום השלישי, אמר להם, אני לא רואה שום דבר. היא מהר הלכה לרופא, טק, טוק, טיק, בדיקות. מסתמן, ביום חמישי האחרון, מסתמן שיש לו מחלה נדירה, שעיוורון תוך כמה ימים יכול להיות לו מוחלט בלי פתרון. אני אומר, יאללה, אתה יודע מחר הבוקר אם אתה קם ואתה ממשיך לראות בכלל? אתה בטוח שמחר הבוקר אני קם והכל בסדר? היום במצב שלנו שאתה שומע כל יום על אסון חדש ועוד אסון, מחר אני בראשון עוד פעם בשעה וחצי. יש פה בחור צעיר שהלך בתאונת דרכים. מישהו יודע מה יקרה עוד 5 דקות, שמעון? לכן אומרים רבותינו, מי שרוצה להיות בעולם הזה אדם מוצלח ואהוב אצל השם, יכיר אצל השם, ידע שתואר הענווה חייבת להיות בו ודבוקה בנפשו מאוד. אדם שרוצה להיות אהוב למעלה, שתמיד ידע, אני חייב להיות אדם פשוט מאוד. אני חייב להיות אדם בעל ענווה, אני חייב להיות אדם עם פשטות, אני חייב להיות אדם שפל רוח. אחד הסיבות שהוא אהב את משה רבנו. נכון. למה? היה ענב מכל האדם על פני האדמה. שחר, אני רוצה להגיד לך משהו. אני באמת אומר, לא בשביל חס ושלום להשפיל מישהו, לא בשביל לבזות מישהו, אבל אם יש אדם שהוא מאוס אצל הקדוש ברוך הוא, אם יש אדם שהוא סנו אצל הקדוש ברוך הוא, זה אדם שדורך על בני אדם, או משפיל בני אדם, או יותר מזה, מתגאה על אחרים. אף פעם אל תתגאה על אף אחד. אף פעם, קחו לעצמכם בשיעור הזה. לא משנה מה יש לי. לא משנה כמה יפה אני. לא משנה כמה מוצלח אני. לא משנה כמה כסף יש לי. אף פעם, בגלל מה שיש לך, אל תפגע ותדרך ותתגאה על אחרים. כי הקדוש ברוך הוא בעולם הזה נוהג מידה כנגד מידה. מה שהיום היה לך, לא בטוח שמחר יישאר לך, ואם יישאר לך, לא בטוח שהילדים שיקבלו את הירושה שלך, יישארו עם מה שישארת להם. ומה שאתה עשת לאחרים, יום אחד יעשו לילדים שלך. כי כל המתגאה על חברו, עתידים אנשים, בני אדם, להתגאות על בניו. אם יש מישהו פה, איך אני אומר את זה בשיעורים שלי, אם יש פה מישהו שבאמת אוהב את הילדים שלו, דבר אחד אל תעשה, אל תתגאה על אחרים. כי יום אחד יתגאו לילדים שלך. יום אחד יפגעו בילדים שלך. כי מי שפוגע באחרים, בסוף פוגעים בילדים שלו. אם יש דבר אחד, שבשיעור הזה הכי אני רוצה שנזהר, זה מלהתגאות על אחרים. אתה יושב, נכנסת לאיזה מקום, אל תיכנס בגאווה סרוכה כאילו אתה אלוקים. כנס בפשיטות, כנס בתמימות, כנס בענווה, כנס כאדם פשוט, כנס כבן אדם שיעריכו אותך, לא את התואר שלך, לא את הלבוש שלך, ולא את המעמד שלך. כי גאווה זו הסכנה הכי גדולה ביהדות. עד כדי כך שמי שבא על גאווה, הקדוש ברוך הוא מתאב אותו לא פחות מאנשים שנקראים היום גאווה. מוציאה את האדם מן העולם. לא, אתה יודע, סיפרתי על ירובעם בן נבט. ירובעם. מי הוא היה? מי היה ירובעם? בוא נתחיל מזה, היה חכם בתורה או לא? גאון. היה אדם קדוש? כן. קדוש. היה אדם גדול? שמעון, היה אדם גדול. ירובעם היה בדרגה, אני רק מספר לך, מבהיר לך את זה בקטנה,
זה לא דרגה של אדם מאמין, הולך כברי צדיקים. זה בדרגה שלא מדבר עם רבנים גדולים, בדרגה שמדבר עם אלוקים. לא, לא, יותר, יותר. הייתה דרגתו שהיה משוחח עם הקדוש ברוך הוא. ויום אחד הקדוש ברוך הוא אומר לו, ירובעם, אני, אתה ובן ישי, בן ישי זה דוד המלך, נלך יחד בגן עדן. מה אתה אומר? מי בראש? מה שאל אותו? אמר לו, מי יהיה בראש? מי יהיה ראשון? תראו, תחזרו אחורה רגע למשפט. מה אמר לו השם? אני, אתה, ובן ישי. זאת אומרת, אני, אומר השם, אני ראשון, אתה, ואז דוד המלך. אנחנו רק שלושה. זאת אומרת, דוד אחרון. במקום להגיד, אבא, אני לא אחרון, אני מוכן להיות בסוף הטור עם זה, אתה ביחד. אומר לו, אני, אתה. אומר המהרש"א, מה התכוון? נלך יחד, יד ביד בגן עדן. זאת אומרת, אני ואתה בשורה אחת, רק דוד יהיה לידך. אמר ירובעם בן נבט, מה אומר לו? אומר לו, מי יהיה ראשון? מי יהיה בראש? זאת אומרת, יש מפרשים שאומרים, אני אלך, ואתה תראה את האחורה שלי, מה שמשה רבנו ראה עם הקשר של התפילין. אומר, מה שרבנו, משה רבנו זכה לראות, גם לך אני אראה. אתה תראה למה אני הולך, אתה אחריי. ואז דוד המלך אחריך. לפי ההלכה, אם יש גדול תורה, הוא הולך ראשון, והשמש הכי חכם שלו בצד ימין, הפחות חכם בצד שמאל, וכל העם מאחורה. המלך, ההתרה שלו זה לתת לו את הקדמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני ראשון, אתה אחריי. מה אמר לו? מי בראש? עד איכן מידת הגאווה. יש אנשים בעולם, אם אני לא ראשון, לא רוצה להיות. אם אני לא לפניך, אני לא רוצה להגיע. אם אני לא מגיע ולא מקבל כבוד של מלך, לא בא. אם אני מגיע ואתה לא מכתיר אותי, ואתה לא מעלל אותי, ואתה לא מגדיל אותי, ואתה לא שם אותי בראש של השולחן, ואתה עושה לי כבוד, לא תראה אותי. ואם אני לא תכבד אותי, לא, אני לא אבוא יותר, תזהר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שונא אותך. שונא אותך, אומר השם. יש לי בחור, יש לו מרסדס. מאז שהוא קנה את המרסדס, זה לא אותו בן אדם. לא יודע, איזה בחור טוב הוא היה. אבל עכשיו הוא נוסע על הכביש. אם מישהו קצת מתנהג לא יפה בכביש, אז הוא, מה, מרצדס? איזה שפל רוח. איזה שפל רוח הוא היה. איזה גאוותן הוא נהיה. אומרת התורה, מה שנתתי לו וחושב שברכתו, כאילו זה הכללה הכי גדולה שלו. כי אם נתתי לו בשביל שיתגיע לאחרים, אוי לו שנתתי לו. אם נתתי לך משהו, ובמה שנתתי לך, אתה דורך על אחרים, בסוף אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תגלה שזה לא הייתה מתנה, זה הייתה הכללה שלך. אם אני הבאתי לך איזה קול יפה, ובקול הזה אתה משפיל אחרים, דרך אגב. כלי נבל, למה הוא נקרא נבל? למה נבל? בסדר, זאת אותיות נבל, למה ירון? תראה חידוש מדהים. למה כלי נבל נקרא נבל? משום שמנבל את כל כלי חבריו ברבים. שים כל כלי בעולם, שמעון, שתשים, הוא לא מגיע לדרגה של הצמרמורות והתרגשות ווואו, כמו הנבל, כמו הנבל. אומרת הגמרא, נכון, הוא הכלי הכי יפה לשמוע, אבל בגלל שכל חבריו מתביישים שאין קולם כקולו, אומרת הגמרא, נתן לו השם שם של נבל, שאתה מנבל את האחרים בדרך. אמת. למה? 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 כל החיות שעיניים שלהם קדימה ככה, איזה חיות הם? הטורף. למה? כי הוא מסתכל רק קדימה. הוא מסתכל אליך מלמעלה לאכול אותך. כל מי שנטרף, איפה שם לקדוש ברוך הוא עיניים? בצדדים. למה? כי הוא הנטרף. ואין שום חיה שעיניה קדימה וטורפת שמותרת לאכילה.
סברי מרנן, לחיים. כוס ישועות עשהו בשם השם אקרא, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי, הגפן. למה דווקא גפן? למה לא בורא פרי הבירה? בורא פרי החיטה, בורא פרי הלא יודע, מבודקה, מועבט, משהו. למה גפן? אומרת הגמרא, לא יברכו ישראל, אלא על הקדוש שבקדושים, שבקדושים ששמתי על האדמה. אז למה ענב קדוש? אומרת התורה, כי הענבים דורכים עליהם, רומסים אותם, שוברים אותם, מוחצים אותם, חונקים אותם, קוברים אותם במערה, והם שותקים. לכן הם הכי הכי קדושים. ברך עליהם. אומר דוד המלך, איך הוא אומר את זה? נפשי כאפר, לכל תהיה. וואלה, בורא עולם, כולם טובים. אני רוצה להיות כמו אחד. מי? כמו האדמה. אומר רב ארתנורא, למה? אומר, תראה, אבא, ככה אמר דוד המלך להשם. אבא, תראה. אדמה כמה היא מסכנה. כולם דורכים עליה, יורקים עליה, חורשים אותה, מנצלים אותה, משתמשים בה, עושים בה כלונסאות, יסודות, בונים עליה בתים. מה לא עושים לאדמה הזאת? קוברים בה אנשים, גמרו אותה. ואומר לו השם, ונומה, אומר, והיא תמיד שותקת. אומר, אני רוצה עוד כמוה, למה? אומר, כי בסוף האדמה הזאת מוציאה נפט, זהב, יהלומים, אבנים, מרגליות, פנינים, גז, פירות, ירקות, עצים, לחם, כל מה שאנחנו נהנים ממנו בעולם, האדמה הזאת נותנת. מה האדמה הזאת? דורכים עליה והיא שותקת. נפשי כאפר לכל תהיה. אם יש מה שאני רוצה להיות פה בעולם, זה כמו אדמה. שידרכו עליי, אני אשתוק. בסוף אני אהיה הבן של משיח, איך נקרא? בן? בן דוד. נכון. אתם יודעים, ירון, שבוע שעבר שאלתי מישהו מעולם הזמרה. שאלתי לו שאלה, אמרתי לו, רק אתה עונה לי. שאלתי לו שאלה, איך חווה הפילה את האדם הראשון? כביכול, זה יוצא, הפילה אותו, אבל מי הפיל אותה? הנחש. איך נחש הפיל את חווה ולימד אותה להפיל את האדם? שר לה. הם איפה מביאים את זה? זה הוא יודע. אותיות נחש, איזה אותיות הם? נון חד שין. כן, כן. נון חד שין. נון חד שין. מה האותיות שבאים לפני הנחש? זין מם רש. כך נון אחורה, חד קדימה, שין אחורה, אותיות זמר. כך אותיות זמרות אחורה, קוף פאב למד, קול. הכל הפיל את חווה, והזמרה הפילה את האדם, וככה הנחש צחק להם אותה. לא! מותר לשיר. בקדושה ובטהרה. מי תיקן את חטא הנחש? דוד המלך. דוד מה היה? מנגן ושר. והיה מנגן ושר בקדושה, תיקן את חטא הנחש הראשון. בוא תשמע חידוש יפה, ירון. סיפרתי לכם למה עושים ברית ביום השמיני? לא סיפרתי לכם. למה עושים ברית, אודי, ביום השמיני? ככה השם ציווה, כפר, ראה לך איזה אמונה דמימה. שתבר שמושים עולם על הברית ביום השמיני. קשור לדם, שחר למה חי? מה שמה? ימשיך כבודו. נכון, נכון. אז בוא תקשיב לסוד, למה עושים ברית ביום השמיני? ילד בבטן, בבטן אמו. מה מלמדים אותו בבטן? מי מלמד אותו? המלאך. מלאך עם נר דלוק מעל ראשו, מדליק את הנר ולומד איתו תורה. מתי הילד יוצא מן העולם? מה הוא שוכח? בין האף לשפתיים, נוקש לו, נוקש לו, ושוכח את התורה. אנחנו בפועל פה, בעולם הזה, ירונוש, מה אנחנו רואים בפועל אצל האישה שהולכת ללדת? רואים את הסימן של הנקישה, איך רואים? ירידת מים. תורה נמשלת למה? בטן.
מים. מה שנמצא בנמוך, מים איפה נמצאים? רק במקום נמוך. מים אף פעם לא עולים, רק יורדים. המים נמצאים במקום הנמוך של הבטן, ואז יורדים. למה? ברגע שהילד שכח את התורה, ירדו המים. רגע. כשהוא שוכח את התורה ויורדים המים, זה רגע לפני שמה קורה לו? הוא יוצא לעולם. מה כתוב בגמרא? מה כתוב אצלנו בתורה הקדושה שלנו? כתוב ארבעה טוב מותם מחייהם, שלושה טוב מותם מחייהם, נחשב כמת. מה הם? אני, עיוור, מי שחסוך בנים, כן, מי שיש לו צרעת, כן. מה אחד מהם, מכל השבעה האלה, לומד תורתו, שונה ושוכח? אחד שעכשיו ישב כל יום למד, בא עכשיו לדרוש דרשה בערב ושכח מה הוא למד. אומרת התורה, זה נחשב כמת. זה כמו מת. חס שלום, עכשיו אתה בא עכשיו, ירון, לאיזשהו... כן, להבדיל, אתה עכשיו בא, לא יודע, לטברנה. ואתה יש לך דף עם שאלון, ואתה בא לשאול שאלון, ופתאום אין לך זה, אתה לא יודע מה לשאול, אין לך כלום. בלאקאוט, נכון, בלאקאוט. מה קורה לך? אתה מתבייש, בא לך למות, בושה. המוות הכי גדול של האדם זה הבושה, אומרת הגמרא. הגיהנום הכי גדול זה הבושה. עכשיו, מה אמרנו? רגע, מה אמרנו? אמרנו, מי ששוכח את התורה אחרי שהוא למד אותה, מה בא לו? למות. זה מה שקרה למשה רבנו. משה רבנו בגיל 120 היה בא לשמוע את התלמיד שלו, יהושע בן נון. הקדוש ברוך הוא לקח ממשה את התורה שלו, העביר ליהושע בן נון. התחיל לשכוח, משה מהצער שוכח את התורה, נפטר, כאילו כביכול נפטר, כן? משה, זה לא נכנס עכשיו למחלוקת, נפטר, לא נפטר, איפה הוא קבור, מה קבור. אבל הקדוש ברוך הוא בידיו קבר את משה. עכשיו הילד, מה אמרנו בבטן? לומד תורה ונר דלוק מעל ראשו. אמרנו שנקש לו המלאך בין האף לפה, מה הוא שכח? זאת אומרת, מי שלומד תורה ושוכח אותה, מה קורה לו? משול אמת. אם הוא משול אמת, כמו שאמר ירון אילן, אם הוא משול אמת, מה קורה לאדם שמת לו משהו או שהוא מת? כמה זמן הוא יושב? שבעה. לכן עושים ברית ביום השמיני. הוא יושב שבעה על שכחת התורה, ובשבעה שלו אי אפשר לחגוג לו, יום אחרי שהוא מסיים את השבעה שלו, חוגגים לו ברית מילה. לכן, מה שהיה עיקר העיקרים בעיקרים של העיקר של העיקרים בשיעור הזה, רבותיי, מה שרציתי להתמקד עליו ביותר, זה רבותיי, להתחזק במידת הענווה. להתחזק בלהיות אדם פשוט. להתחזק בלהיות אדם ענב. להיות אדם פשוט. להיות אדם, איך אומרים בחוץ? דרוויש. עמך. אנשים אוהבים עמך. אנשים אוהבים... אוהבים אותך, פשטות. אפילו אייל גולן, איך הוא שר, לא פשוט, להיות פשוט. וואלה, תאמינו לי, אומר הרמב״ם, שדווקא הפשוט זה פשוט להיות פשוט. בתנאי אחד, שאתה מבין שאני פשוט בשר ודם. אם אדם הכניס את עצמו בראש, אני בשר ודם, אני לא כל יכול. היה אחד, קראו אותו בר כוכבה. בר כוכבה. רבי עקיבא טעה בו שהוא מלך המשיח. עכשיו, מי זה רבי עקיבא? זה שמשה רבנו שומע שעומד לבוא לעולם רבי עקיבא, עקיבא בן יוסף, נפל אחורה מהבעלה, אמר לו, בורא עולם, לי אתה נותן תורה? יבוא אחד בגיל 40 יחזור בתשובה. יבוא אחד בגיל 40 שהיה 40 שנה בור ועם הארץ. יבוא אחד בגיל 40 שעשה מהפך של החיים. יחיה בדיוק סך שנים כמוני, 120. ולי הקטן שבקטנים אתה נותן תורה, שיבוא רבי עקיבא בן יוסף, בן גרים, לי, תן לו. אומרת התורה, רבי עקיבא הקדוש, מי, הקודש קודשים הזה. הבאתי שיעור פעם על רבי עקיבא, זה, אתה שומע מי זה רבי עקיבא, אתה לא מאמין מי זה היה רבי עקיבא. אמת, קודש קודשים. אומרת הגמרא באותו שעה, באותה שעה, דרך אגב, אני סתם שואל שאלה ככה את החבר'ה שפה קצת מבינים עניין והרבה. ראיתם פעם מישהו שנותנים לו איזה תפקיד בכיר והוא אומר, אל תביא לי, תביא להוא? לא, אני שואל, סליחה.
אני רוצה שתהיה ראש עיר, רבנו. לא, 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 יש את אורי יותר טוב ממני. יש דבר כזה? היום פה אחד אוכל את השני. מי זה בעלך? מה השם שלו? טוב, נו, כמו שמו, מלאכי, מלאך, השתבח שם עולם. בוא, אודי, איפה הלכת, אודי? אז הבר כוכבא הזה, הבר כוכבא הזה, אותו רבי עקיבא, הקודש קודשים, היה בטוח שבר כוכבא מלך המשיח. אומרת הגמרא, טעה בו. טעה בו. אומרים רבותינו, לא טעה בו. בר כוכבא היה בדרגה של מלך המשיח, שהיה צריך למלוך ולהיות משיח. הוא היה צריך להיות משיח. רק מה נכנסה בו? מידת הגאווה. נכנס בו הגאווה, ומה אמר בגאווה שלו? מי יכול עליי? אין עוד מלבדי! לא אמר אין עוד מלבדו, אמר אין עוד מלבדי! שכל יכול אני הכל יכול! היה גדול, היה חזק. אומרת הגמרא, ירון, תקשיב, יום אחד הקדוש ברוך הוא רצה להראות לו מי מלך ומי אין מלבדו ומי גדול. אומרת הגמרא, לא יפיל אותו בקרב, לא יפיל אותו בכלום. יום אחד נכנס בר כוכבא לשירותים, סוגר דלת, יושב באסלה. ופתאום נכנס לו זבוב לתוך הפנים, דרך האף למוחין, פירק אותו. זבוב קטן פירק אדם גדול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אני רוצה לפרק מישהו, אני דרך האף, דרך הזכור, דרך הפה, אני תכף לבלוע, הזבוב ייכנס לך למוחין, ישגע אותך, יטמטם אותך, ישבש אותך עד שאתה תצעק, אין עוד מלבדו. כל האנשים שאתה רואה אותם לעתיד לבוא, שמובטח להם שיסבלו סבל גדול, זה כל מי שמתגאה. למה? בים מה יש? גאות ושפל. נכון? יש גאות. מה זה גאות? מה קורה למים בים? עולים. ביום שבא החורף והעננים מורידים גשם, מה קורה למים? יורדים. מה יותר מורגש? שמים עולים או מים יורדים? שעולים לא מרגישים. שיורדים זה פצצות מרגישים, והם יורדים חזק. כי כשאתה עולה, תיזהר שאתה לא מוריד אף אחד. כי אם אתה עולה בשביל להוריד, יום אחד אני אוריד אותך חזק. חזק שלא תחלום איך אני מוריד אותך. לכן לא משנה, ראשון אהובים שלי, לאן עליתם? לאיזה דרגה הגעתם? איזה שם נהיה לכם? כמה עשירים אתם? איזה בית בניתם? על איזה אוטו אתם נוסעים? על איזה מעמד הגעתם בחיים? דבר אחד, תישארו על הקרקע. תורידו נעליים. ותישארו בני אדם טובים, ענוותנים, פשוטים, בלי גאווה ובלי חס ושלום להרים אף על אחרים. זה לפחות לשם כך הגעתי היום. תודה רבה. אני מקווה שנשאר בעלי ענווה למי שבעל ענווה, ונתחזק במידת הענווה, ונהיה תמיד בעלי ענווה, ותמיד... תמיד נסתכל לאנשים בגובה העיניים. תזכרו את זה. מישהו שרוצה לשאול שאלה לפני שתעשו פה ערבית, בכבוד. באהבה. אוקיי. יש אנשים שלא מעריכים תורה ולא מעריכים בני תורה. יש אנשים שלא יודעים מה זה בכלל להעריך, מה זה להיות אדם לחברו. יש אנשים שבשבילם להתפלל יותר חשוב מלכבד בני אדם. אני רוצה להגיד לכם משהו פה קבל עם ועדה ראשון לציון. אם בן אדם חושב שהוא יתפלל ערבית, ובגלל שהוא יתפלל ערבית 10 דקות הוא יכול להשפיל בני אדם ולפגוע באחרים, שיש לו טעות חמורה ביד. אם מישהו פה חושב שתפילה יותר חשובה מאדם לחברו, יש לו טעות גדולה בידיים. אם מישהו פה חושב שלבוא לבית כנסת בזמן, לפתוח את המקום ולהיות פה איזשהו חזן או גבאי, זה יותר חשוב מלכבד את מי שנכנס אחריך, יש לו טעות חמורה, עדיף שלא היה בא לבית כנסת. כי לבוא לבית כנסת זה לבוא לבית כנסת.
למקום קדוש, למקום טהור, למקום של תורה ותפילה, למקום שאמור להוציא מפה בן אדם שפירק את הנפש, שהתפלל פה להשם, שלמד פה מוסר וערכים. זה מקום מקודש. אם באת לפה, באת לפה, ומישהו פגע בך, המישהו הזה ייפגע ביותר. זה מקום האחרון שמותר פה לפגוע אחד בשני. המקום האחרון שמותר פה לפגוע אחד בשני. אם אתה פוגע פה במישהו לשם שמיים, אל תבוא. כי אפילו בתי כנסיות שהלבינו פניו של בני אדם לשם שמיים נחרבו. אסור לעשות דבר כזה. אני נכנס לבית כנסת ואני רואה מחלוקות, ואני רואה מילים לו במקום, אני מבחינתי המקום הזה לא להיכנס אליו. מה שווה? הגמרא אומרת מקום חורבן הוא שאין תפילתם נשמעת. הלוסטרה לא מגיעה התפילה שלה. מה זה שווה? שבאתי לפה אני עם תלית ותפילין, ואני יו יו ויו ומתפלל, ומשחק אותה איזה צדיק. ומצד שני אני אומר למישהו, וזורק מילים, מי צריך את זה? צדיקים כאלה יש מלא בקבר. לא צריך אותם. בושה וחרפה. איפה כבוד האדם? איפה אדם לחברו? הרב ווזנר היה קודש קודשים, היה אחד עלה, השני גם עלה. שניהם רצו לעלות. אמרו רבותה, אמר לו רבנו, היום זה השנה של אבא שלי. הוא אומר, וזה השנה שלך מי? אמר לו הרב, זה שהשנה שלך משה יעלה, זה של אבא שלו שיוותר. יצאו מטיס, אמרו לו רבנו, למה? אמר לו, תראה, זה ששנה של חמו וזה של אבא שלו, זה הבדל אחר. הוא אומר, ברור שזה הבדל אחר, חמו היה צריך ותר, של אבא שלו לא מבטר, למה? זה אבא שלו. אמר לו, ההפך, תראה איך אתה רואה את זה, אתה רואה שונה ממני, מכילה. אמר לו, תסביר. אמר לו, זה שהשנה של אבא שלו יבוא הביתה, אשתו תגיד לו, נו, עלית? נו, היית חזן? אז הוא יגיד לו, לא. היא תיכעס עליו? לא, כי זה אבא שלו. ספר לה, ויתרתי וזה וזה וזה. ברוך השם, יהיה לו שלום בית. זה שהוא ויתר, אבא שלו בשמיים שמח עוד יותר, שהוא ויתר. אבל זה שזה חמו, יבוא הביתה, שתגיד לו, נו, עלית למען אבא שלי? אז יגיד לו, לא ויתרתי, ויתרת כי זה אבא שלי. הלך לו השלום בית. אתה רואה מה זה העין של רבותינו? אמר לו להוא שזה הייתה השנה של אבא שלו, אמר לו, תראה מה זכית. אחד, זכית שאבא שלך שמח שוויתרת, שתיים, זכית שעשית שלום בית, השארת שלום בית לבית שלהם, ושלוש, זכית שזכית במידת הענווה, שהיא מידה שאין כמוה בעולם. אתה יודע, לצערי רוב המלחמות היום זה לשם שמיים. קהל קדוש, הייתה לי שעה מתוקה, שחר, חיים שלי, תודה רבה רבה רבה, ברוך תהיה בכל הברכות שבתורה, השם יברך אותך בכל הברכות, שתמיד נגדיל תורה ונאדירה, שתמיד התורה תהיה לנגד עינינו חשובה יותר מהכל, ובעזרת השם, בעזרת השם נעשה ונצליח תמיד. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.